שלום, אני אלדד שמח מדוקטור פיקס תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם איך אפשר להחליף קו מים שהתפוצץ. קו המים נמצא פה מאחוריי, עולה עד למעלה לגג ובעצם מגיע אל הדוד, ותכף נראה בדיוק מה קרה שם ואיך לתקן את זה. זה התוואי שקווי המים עוברים בו. מלמטה הם עולים עד פה למעלה. פה הם נכנסים לתוך הקיר ובעצם עוברים פה למטה מתחת לריצוף כל הדרך ועולים פה למעלה בחזרה עד לדוד. בואו נראה מה בעצם קרה פה. אז כמו שאמרנו, הצנרת של המים החמים וגם של המים הקרים עוברת פה למטה מתחת לריצוף. אם אנחנו קצת מתקרבים אז אנחנו רואים שכאן יש כתם של מים, הוא כבר קצת התייבש כי יש פה כבר קצת שמש, אבל הפיצוץ היה כנראה בצינור של המים החמים שעובר פה מתחת למרצפות. כתוצאה מהפיצוץ המים התחילו לעלות כלפי מעלה ויצאו פה דרך המרצפות, אבל הם בעיקר זרמו מתחת למרצפות החוצה ויצאו דרך הקיר ההוא, וגם זרמו מפה החוצה ויצאו דרך הקיר שמצד שמאל. עכשיו, פתרון אחד זה להרים את כל המרצפות האלה, למצוא בדיוק את הנקודה שבה יש את הפיצוץ, להחליף איזשהו קטע קטן מהצינור ולסגור חזרה את המרצפות. להרים מרצפות, לסגור חזרה מרצפות זה הרבה התעסקות, אבל הבעיה העיקרית עם הפתרון הזה זה שמכיוון שהצנרת פה בדירה היא צנרת מאוד מאוד ישנה, הדירה הזאת נבנתה איפשהו באמצע שנות ה-70, יש סיכוי טוב שבזמן הקרוב מתישהו גם הצינור של המים הקרים יסבול מאותה בעיה ויתפוצץ. וכדי למנוע את זה, אז אנחנו בעצם נעשה איזשהו פתרון שהוא אחר לגמרי, אולי הוא קצת פחות אסתטי, אבל זה פתרון שהוא הרבה יותר מוצלח לאורך זמן. הפתרון שאנחנו נלך עליו הוא פתרון מאוד פשוט. אנחנו ניקח שני צינורות, פקסגול 16 מילימטר, מים קרים, מים חמים, ישירות מהדוד, יעברו פה בתוואי הזה, כשהם בחוץ בעצם, כשהם חשופים, ידלגו פה מעבר למעקה, ייכנסו לתוך, ליד הצנרת הקיימת, שאנחנו תכף נפרק אותה, וירדו למטה, ומשם יתחברו עם קופלונגים, כמו שאמרנו קודם. הפתרון הזה הוא אולי קצת פחות אסתטי, כי חלק מהצינור יהיה חשוף, אבל מצד שני זה פתרון שיחזיק לאורך המון שנים וייתן לנו שקט נפשי לאורך זמן. איך אנחנו תכלס הולכים לעשות את זה? פה אם אתם רואים יש לנו בעצם 4 קווים, אוקיי? שני הקווים האלה זה מים קרים ומים חמים שמגיעים לקומה העליונה, הם לא מעניינים אותנו, בהם כבר טיפלנו לפני מתישהו בעבר. ושני הקווים שמעניינים אותנו זה שני הקווים האלה, מים קרים שמגיעים בעצם מהשיבר, או יותר נכון מהשיבר הראשי, מהדירה, לא משנה, הוא עולה ישירות מפה עד לדוד, נכנס לתוך הדוד, ואז חוזרים מים חמים לפה, שנכנסים פה דרך הצומת T הזה, וממשיכים עדיין גם פה למטה. אנחנו בעצם צריכים להחליף את שני הקווים האלה, אנחנו רוצים להחליף אותם בצינור פקסגול 16 מילימטר שחור כמו שיש פה. ואיך אנחנו בעצם הולכים לעשות את זה? שיטה אחת לעשות את זה זה כמו שעשינו פה, זה לפרק את הצינור הזה, לשים פה איזשהו מתאם, אם צריך מתאם כזה, או ישירות מחבר כזה לצינור 16 מילימטר פקסגול, ובעצם מפה להעלות אותו עד לדוד ישירות דרך התוואי שדיברנו עליו קודם. אפשרות שנייה זה פשוט לחתוך את הצינור, נגיד קצת יותר למעלה, לחתוך אותו, להלביש עליו קופלונג, ואל הקופלונג לחבר את זה. תכף אנחנו גם נראה מה זה קופלונג. עכשיו, אנחנו נבחר לעבוד בשיטה של הקופלונג משתי סיבות. סיבה אחת, לצינור של המים הקרים אין לנו ברירה אלא לעבוד עם קופלונג, למרות שהחיבור שלו יהיה קצת יותר למטה כי הוא קצת מתארך. פה הזווית הזאת היא זווית שהיא צרה, העובי דופן שלה הוא קצת בעייתי, היא לא כמו הזווית הזאת שהיא עבה ויש לה פה גם מין בליטה כזאת, מין שפה כזאת, ואנחנו לא רוצים לקחת סיכון שבזמן שאנחנו נבריג
את הצינור הזה החוצה, פשוט הזווית הזאת תישבר, ואז אנחנו בבעיה רצינית מאוד. אז לכן אנחנו נחתוך את הצינור, גם את הצינור הזה וגם את הצינור הזה, ונחבר קופלונג אחד לזה, קופלונג אחד לזה, עם מתאמים, ואיתם נעלה עד למעלה לדוד. חתכנו את שני הצינורות של המים החמים והמים הקרים. החיתוך של הצינור של המים הקרים היה יחסית פשוט, אז אני אראה לכם מה היה לנו, איזה שיקולים היו לנו בחיתוך של הצינור של המים החמים. אם נתקרב קצת לפה, אז אנחנו נוכל לראות, כדי שהקופלונג יתלבש על הצינור, הוא צריך מרווח מהקיר, כי הוא מאוד מאוד שמן והוא עבה, והוא צריך גם להיכנס שם מפתח צינורות וכו'. ולכן אם אנחנו קצת מסיטים את הצינור, ואנחנו קצת לוקחים אותו לאחור, פה כבר מתחיל להיווצר לנו מספיק מקום, מרווח, כדי שנוכל לעבוד איתו. אז זאת הסיבה שחתכנו אותו פה, ולא אם אנחנו נרד למטה, בעיקרון פה הוא נכנס לקיר, אז היינו יכולים לחתוך אותו כאן, אבל כאן לא היה לנו מספיק מקום להרחיק אותו מהקיר, ולכן עלינו קצת, עוד איזה 60-70 סנטימטר, וחתכנו אותו פה. עכשיו, כדי שהקופלונג יתלבש על הצינור פה, חייבים לשאף אותו שהוא יהיה חלק מכל הכיוונים. איך עושים את זה? לוקחים נייר זכוכית, או נייר לטש או לא משנה, ופשוט מתחילים לשייף. את החלק מקדימה זה פשוט, החלק מאחורה אנחנו לוקחים את זה, מלבישים אותו פה, ופשוט עובדים בצורה הזאת. ומשייפים ככה את הצינור עד שהוא יהיה חלק לגמרי, כדי שהקופלונג יתלבש עליו ותהיה אטימה מוחלטת. ככה נראה הצינור לאחר השיוף. ראשית, הצבע שלו השתנה. שנית, הוא נעשה חלק. זה היה כל הרעיון של השיוף. וכדי להקל עלינו את מלאכת השיוף, אנחנו השתמשנו במים. מדי פעם שפכנו מים על הצינור ושייפנו. אני רוצה להראות לכם מה זה קופלונג ומה זה צינור פקסגול ואיך הם עובדים. אז בואו נתקרב ונראה. זה הקופלונג, אוקיי? פה בצד הזה מתחבר הצינור חצי צול שבעצם אותו אנחנו רוצים להחליף, הוא יושב פה, ואחרי זה המתאם יושב פה. איך הקופלונג הזה עובד? אם אני פותח אותו, אוקיי, אז הוא מורכב מכמה חלקים, אוקיי? יש פה את הגומי. הגומי הזה מתלבש בעצם על הצינור, אוקיי? יש לו כיוון גם, זה חשוב, הוא מתלבש על הצינור. הוא יושב פה, ככה פה בפנים, אוקיי? הטבעת הזאת יושבת כאן על זה. סליחה, לא הטבעת, השייבה הזאת יושבת על זה, ופה הטבעת מתיישבת על זה, ועל הכל זה נסגר. ברגע שזה נסגר, החלקים האלה מתחילים להתכווץ, הטבעת הזאת לוחצת על הדיסקה, והדיסקה לוחצת על הגומי, גם כלפי פנים וגם כלפי הצינור עצמו, ובעצם נמעכת מסביב לצינור בצורה כזאת שהיא יוצרת אטימה. את זה כמובן צריך לסגור חזק כמה שאפשר, צריך לתפוס פה עם מפתח צינורות ולתפוס פה או עם מפתח שוודי או גם עם מפתח צינורות ולסגור את זה חזק. זה צד אחד. צד שני יושב פה המתאם, אנחנו כמובן נשים פה טפלון, מברגים פה את המתאם, וכאן יש לנו אום עם טבעת, אוקיי, זאת הטבעת בפנים. אנחנו קודם כל משחילים את האום על הצינור, משחילים את הטבעת על הצינור, ואז את הצינור משחילים פה על הצינור הפנימי, על החתיכה הזאת. שימו לב שיש פה חריץ באמצע, אוקיי, כל הצינור כולו, כל הדופן של הצינור צריך להיכנס פה בפנים עד הסוף. זאת אומרת, ככה זה לא מספיק, אלא זה צריך ממש לשבת ככה עוד עד הסוף בפנים, ואז סוגרים את זה חזק. פה לא צריך לסגור מי יודע מה חזק, מספיק שהטבעת טיפ-טיפה תילחץ. עכשיו, אנחנו קודם כל נרכיב את המתאם על הקופלונג, כדי שהוא כבר יישב פיקס עם הפשטן והכל ולא צריך לעבוד איתו קשה, ואחרי זה נרכיב את הקופלונג על הצינור. אני רוצה להראות לכם איך אנחנו מחברים את המתאם לקופלונג. יש לנו מפתח שוודי, מפתח צינורות, את הקופלונג, את המתאם כמובן, פירקנו לו את הטבעת עם האום. יש לנו פשטן, אנחנו מלפפים פשטן על המתאם,
אני אישית אוהב לשים על הפשטן גם צבע, זה עוזר לו להתאפס יותר טוב בתוך ההברגות. פשוט למרוח עליו צבע ולהבריג אותו זה השלב שבו אנחנו משתמשים במפתח השוודי ופשוט מבריגים אותו חזק עד הסוף. אוקיי, אני רוצה להראות לכם איך לחבר את הקופלונג לצינור חצי צול. אני קודם כל מלביש את האום, מלביש את הטבעת, מלביש את השייבה, ועכשיו אני מלביש את הגומי. אני מוריד אותו קצת. זהו, ככה זה מספיק טוב. מלביש את זה, מוודא שהוא יושב טוב, ומבריג. פה לא צריך פשטן, לא צריך כלום. שמתי פה איזושהי הגבהה שתסיט את הצינור מהקיר שיהיה לי נוח לעבוד. חשוב את זה לסובב, את זה להחזיק קבוע, אוקיי? אני מסובב עם היד כמה שאני יכול, ועכשיו מגיע התור. מפתח אחד מחזיק את זה קבוע, מפתח שני מסובב את האום. חזק חזק. אם תשימו לב, הטבעת של הקופלונג כשהיא פתוחה, זאת אומרת כשהוא לא מהודק, כשהוא לא סגור חזק, היא מחורצת. אתם רואים? יש חריץ באמצע, ובעצם ברגע שסוגרים את הקופלונג חזק, שימו לב מה קורה. אתם רואים? הטבעת נכנסת לתוך האום של הקופלונג ומתיישבת בתוכו, וזה כשסוגרים את הקופלונג ממש ממש חזק. ככה צריך לסגור אותו. טוב, אני רוצה להראות לכם איך לחבר את הצינור פקס לקופלונג שלו. זה צינור פקס שחור 16 מילימטר, עובי דופן 2.2, שמיועד להתקנה גם בתוך הבית וגם מחוץ לבית. זאת אומרת, הוא יכול לעמוד חשוף בצורה הזאת, אבל אני אישית מעדיף להשקיע עוד קצת עבודה, ואת הצינור של המים החמים אנחנו עטפנו בבידוד. שרוול בידוד די סטנדרטי, משהו כזה. עכשיו, מכיוון שהשרוול הזה היה עבה, אז כבר עטפתי את שני הצינורות, גם את החמים גם את הקרים. אבל בהמשך, אין לי מספיק אורך, אז בהמשך פשוט נעטוף רק את הצינור של המים החמים. אוקיי, אז אנחנו רוצים להלביש את הצינור הזה על המתאם. קודם כל מלבישים את האום, אחר כך מלבישים את הטבעת, ופשוט מלבישים אותו פה על המתאם ולוחצים חזק. אתם רואים? עד שהוא מתיישב עד הסוף בפנים. סוגרים את זה, ופה מגיע התור של המפתח השוודי. סוגרים חזק, אבל לא יותר מדי. ממש, זהו, שמעתם את החריקה הזאת? החריקה הזאת אומרת שהטבעת נלחצה מספיק ולא צריך יותר מזה. ככה נראה הקו לאחר סיום העבודה. זה הדוד. המחברים פה, את המחבר החם כבר כיסינו בשרוול בידוד, אז לא רואים אותו, אבל המחבר הקר והחם הם מן הסתם אותו דבר, הם מחברים של פקס גול 16 מילימטר. הקו עובר פה, כפי שאתם רואים הוא חשוף, הוא בעצם גלוי לאורך כל הדרך. לא הכי אופטימלי, אבל מצד שני אם יש איתו איזושהי בעיה אז בקלות אפשר למצוא את זה. ועובר פה מעבר למעקה ויורד למטה בתוואי הקיים, שאנחנו ניתן לזה יום-יומיים לראות שאין אף נזילה, ואחרי זה נכסה את זה עם הפח הלבן שיושב עליו. ככה נראה קו המים לאחר הסיום. פה זה החיבור של הכניסה של המים הקרים. קצת למעלה, איפה שמתחיל הבידוד, זה החיבור של הכניסה של המים החמים, כבר כיסינו את זה עם בידוד.
ובעוד יומיים שלושה אחרי שנראה שהכל בסדר, אז החתיכה הזאת של הפח היא בעצם תבוא פה חתיכה אחת, ואחרי זה למעלה עוד חתיכה, ובזה בעצם אנחנו מסיימים את כל התיקון הזה. אני אלדד שמח מדוקטור פיקס תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה הראיתי לכם איך אפשר להחליף קו מים שהתפוצץ יחסית בקלות. גם למדנו כמה דברים בדרך, חסכנו הרבה כסף. בקיצור, משתלם. היכנסו לאתר שלי, יש שם עוד הרבה חומרים חינמים בשבילכם, סרטונים, מאמרים, תגובות, עשו בהם שימוש, שתפו אחרים, תקנו בעצמכם, ונתראה בסדנאות ובסרטונים הבאים שלי.